טוב, היום אנחנו הולכים לעשות משהו שלא מאמינים שאני הולך לעשות. אני הולך לעשות סלמון, אוקיי? במדיח הכלים. בלומברג. אוקיי? עכשיו אנחנו הולכים לעשות טיבול מאוד מאוד פשוט. יש פה לימון, רוזמרין, שמן זית עם כמה תבלינים, אוקיי? עוד אנחנו הולכים לעשות זה כזה דבר. בגלל שיש פה שתיים, אנחנו נשתמש בכמה דברות אפילו. אוקיי? ניקח שתי סלמונים. לא מאמינים לי. נשים קצת רוזמרין. משהו פשוט. אוקיי? ולימון. אוקיי? וליתר ביטחון, כדי שלא יחשבו שיכנס לדון בהם וכל מיני דברים כאלה, אנחנו נכנס עוד פעם. אטום לחלוטין. נשים אחד למעלה. זהו, עכשיו אנחנו מחכים לראות מה יוצא לארוחת הערב. ומי שלא רוצה, שלא יאכל. טוב, עכשיו זה נגמר, ועכשיו אנחנו מתחילים, אני עכשיו מוציא את זה ובוא נראה מה יצא לנו. אוקיי. זה אחד. בוא נראה, בוא נפתח. לפחות יש לזה ריח של דג סלמון. אז זה נראה כמו דג סלמון. זה מטוב? יואו! תראו איזה יופי זה נעשה. תעשי זה כאילו תתקרבי. אני גם רוצה. טוב. גדול. גדול. וואי, זה טעים ברמות. יואו.